ועכשיו, אני רוצה שתקבלו במחיאות כפיים את המתחרה האמיץ של המשחק אחורה פנה. מתחרה שמוכן להסתכן בכך שג'יפה ירוקה תיפול עליו, וזה סיכון לא קטן בכלל. קבלו את אופק! הנה הוא גולש לכאן, אופק, איש אמיץ הוא, ומיד נברר עליו עוד כמה פרטים. שלום אופק, מאיכן אתה? מעתלית. מעתלית? הגעת מרחוק. איך הגעת לכאן? ברכב? ברכבת? באוטו. באוטו. לא הלכת ברגל חלילה, כי זה רחוק, נכון? לא. תגיד, איך התכוננת למשחק אחורה פנה? שאלו אותי בבית. שאלות? כן. זכרת לענות רק על השאלה הקודמת? כן. תשמע, זה מסובך. זאת אומרת, זה נורא פשוט, אבל מרוב שזה פשוט, זה בעצם דורש מאיתנו המון ריכוז. אתה מרוכז, נכון? כן. אתה יודע מה? בוא נבדוק. מ-1 עד 1, כמה אתה מרוכז? סתם, עבדתי עליך, אתה לא חייב לענות על השאלה הזאת. אוקיי, מעכשיו אתה באמת מתחיל להתרכז. שים לב, ממש תכף אני הולך לשאול אותך שאלות טריוויה יחסית פשוטות, לא שאלות קשות. אתה צריך לענות על 7 שאלות ברצף. אם תצליח, אתה מקבל פרס ענק. תסתכל, אני רוצה להראות לך את זה, כדי שיהיה לך למה לצפות. מדובר במדגיר. קורקינט, מתנת סטריטר, זה באמת משהו מדהים שכדאי לך להתאמץ בשבילו. הבעיה שיכול להיות שאתה תזכה דווקא בפרס הזה. מדובר במגבת ובחולצת, גם אני חטפתי ג'יפה בערוץ הילדים, שזה פחות כיף. זאת אומרת, יש מה להשוויץ בכיתה, אבל קצת פחות כיף לצאת מכאן עם ג'יפה. אתה יודע מה, עד כאן זה ברור. הבעיה היא שאתה תמיד עונה שאלה אחת אחורה. גם לכם בבית אני רוצה להזכיר. כל פעם שאני שואל שאלה, אתה צריך לענות רק את התשובה של השאלה הקודמת. בואו נעשה ניסוי קטן. למשל, מי מנחה כאן את השידור? יפה, לא הגבת. מי מפריע לי כל היום בשידור בפלזמה? קובי. יפה, יפה. כי קובי הרשע זאת התשובה עכשיו, וקובי הוא זה שמנחה את השידור, שזו התשובה הנכונה לשאלה הבאה. בקיצור, אתה יודע את כל אופק, אני רוצה להזמין אותך להיכנס לתוך תא הג'יפה שלנו, ואפילו להרכיב את משקפי המגן, הפריט החשוב ביותר במשחק הזה. אנחנו מיד נשאל אותך סדרה של 7 שאלות. המשחק הזה גם מאוד מבלבל, לכן יש לך גם מין גלגל הצלה, אתה יכול ללחוץ על לחצן החירום שלנו שמאפס את המשחק. במקרה כזה אני אתחיל מההתחלה, אבל מה שצברת עד עכשיו גם יישמר לך. אופק, אתה מוכן? כן. עתלית כולה עוצרת את נשימתה. הנה שאלה מספר 1. והשאלה היא, איך קוראים לחיה שיש לה כיס? אופק לא מתפתה לענות, וצודק, אנחנו ממשיכים. השאלה הבאה היא, מהו השם השני של דון? קנגרו. קנגרו, דון קנגרו. לא, נכון, אתה צודק, זאת הייתה התשובה לשאלה הקודמת. אנחנו ממשיכים עם שאלה 3. איך קוראים לנשיא מדינת ישראל? כבר מפעיל את כפתור האיפוס! כבר לא היית מרוכז ושכחת את השאלה הקודמת. השאלה הייתה על דון, התשובה הייתה לני, אבל אנחנו מאפסים. יש לך תשובה אחת נכונה ואנחנו נמשיך. הנה השאלה הבאה. השאלה היא, איך קוראים לפרי חמוץ בצבע צהוב? יפה, לא מתפתה לענות, אנחנו עוברים לשאלה מספר... השאלה הבאה. והשאלה היא, עם מה מצחצחים שיניים? לימון. יפה! 2 תשובות נכונות. הנה התשובה הבאה. עם מה מנגבים את הפנים והגוף אחרי מקלחת? מברשת שיניים. נכון מאוד. עם מה מנקים את האוזניים? מגבת. נכון. עם מה חופפים את הראש? מקל אוזניים. מקל אוזניים, אני תמיד חופף איתו את הראש, אתה צודק. אנחנו ממשיכים. עם מה מנגבים חומוס? שמפו. נכון! כל הכבוד, אופק! בינתיים מרוכז, יש לך כבר 6 תשובות נכונות, יש לך עוד 2 כדי להשיג את הפרס. השאלה הבאה היא, על מה נהוג לרכוב ביום כיפור? פיתה. גם אני רוכב על פיתה, אני רוכב על פיתה יומם וליל. אתה צודק, ויש לך עוד שאלה אחת בלבד. לא, יש לך 7 תשובות נכונות! שמחה וצהלה, אתה מוזמן לצאת החוצה, כל הכבוד! הנה הפרס שלך כבר מגיע. מדגיר, מתנת סטריטר, בן אדם, זה שלך. אופק, היית מעולה, תקשיב טוב. זה היה מדהים, כל הכבוד לך. אני בטוח שהעתלית כולה מקנה בך עכשיו על ה... אל תהיה כזה. מה זה? מה יפה? מה? איפה הג'יפה? אנחנו רוצים ג'יפה. חבר'ה, ג'יפה. 3, 2, 1, ג'יפה! מה זה? היי, מה זה? אוי, נו, באמת. היי,
מזל שלא היית בפנים, טוב שיצאת. לא נורא, אל תדאג, תשמע, זה בסדר, אתה הצלחת, הפרס הוא שלך, אתה יכול ללכת איתו ולשאת אותו בגאון הביתה, תודה רבה לך, אופק. מי לא קיבל? מי לא קיבל?